די, כבר הקלטתם הכל עד עכשיו. spin that shit. אח שלי, חיים, דבר ראשון. תודה רבה, יש פתיח? שמע, לאף אחד אני לא נותן ככה יש פתיחה. פתיח? לא, אין פתיח, אחי. דוך לתוכן, מה שמעניין, אחי. מי הגינדי פה? This guy. אתה, השם משפחה שלך גינדי? כן, אחי. אתה קשור לגינדים שלי? לגמרי. אבל לא בצורה שמשתלמת לי. לא ברור, גם אחי. אני גדולה. התחתנתי עם סירים, לא עם בתים, אני מכיר את החרא הזה. אבל של החמישה, של מנחם עד... זה משפחה אחת, גינדי לא משפחה אחת, בסדר, כולם אבל באו יחד. אני עם הנכדים של... אז אני עם הבן דוד של... עם הבן דוד של יגאל ואברהם, ועוד שנייה אני אזכור את השם השלישי, של השלושה טוב. הגינדים. נו, אז אני שושלת למטה, אני עם גינדי החזקות, זה הבנים של נדמה לי נכון. של אברהם. אז זה אם שלי, המנור, גינדי השקעות, והאלה חן ואיתי, גינדי זה, וההורים עם הגינדי המקורי, זה לא שלי, אני גינדי החזקות, הגדולים והמוצלחים, ראשונים בין שווים. אתה גדול ומוצלח בעצמך. אני, אם הייתי גדול אתה גדול ומוצלח. ומוצלח בעצמך. תגיד לי, אם הייתי גדול ומוצלח, הייתי פה בפודקאסט, הייתי אצל ג'ו רוגן, אתה יודע את זה, ואתה היית ג'ו רוגן. אבל בזעיר אנפין אנחנו אש. אח שלי, יש אותו מרחק. תשמע, די, דבר ראשון לחיים, תן לי. אנחנו צוחקים על עצמנו. דבר ראשון, אוהב אותך מאוד, אחי. איזה גבר. אני אומר לך את האמת, אני לא נותן פה פתיח כמעט לאף אחד, ששנייה נותן קונטקסט של מי הבן אדם. השאלה הראשונה שלי זה מי אתה. ואיך תסביר מי אתה, תגדיר את עצמך, תכניס את עצמך למשפט, כאילו אתה יכול להכניס את הדמות הזאת למשפט. אני אגיד לך... אבל אתה, רגע, אני יודע שאתה רוצה להגיד. סליחה, זה מנחות, זה לא מהתנסות, זה תדע תמיד. זה לא מרגשות רעים אני עושה את זה, זה מ... אני יודע ואני לא שופט אותך, אחי. זה הפסאודו טורט, זה לא... אתה, אחת הדמויות הכי מעניינות בעיניי שהייתה בסדרה הזאת, ולא התרגשתי לפני אף פרק, כמו שהתרגשתי לפני הפרק הזה. אל תשגע אותי. שבא לך באלוהים, אחי. אתה יודע, אם... גם הלכתי מעל ומעבר, אני לא רוצה לשמוע את זה, זה מבאס אותי. זה כל הזין, אחי, זה האמת, זו האמת, אחי. ותוך כדי הפרק אתה גם תראה שהלכתי מעל ומעבר, כדי להפגין את האהבה שלי אליך, אבל הסיבה שאני נותן לך את הפתיח הזה, היא כי אני חושב שאתה מהבודדים שמסוגלים לייצר disruption כל כך חד בתעשייה כזאת מסורתית, ולהישאר, אני אומר, דפוק, במובן הכי טוב של המילה, אחי. עם מי שאתה. עם מי שאתה ועם להגביר את הווליום. ועל זה אני, וגם, אוקיי, שנייה, צריך לתת עוד לפני, סיפור רקע. אני לפני משהו כמו שנתיים, אולי קצת פחות, באתי למגדלי אלון 2, קומה מיליון, המשרדים... כבר היינו באמצע, מגדלי אלון 2 זה כבר פזם, זה כבר היינו מישהו. והמשרדים היפים מאוד שלכם, עם האנשים המדהימים שעובדים במינקובסקי, ונכנסתי אליך למשרד. באתי להרצות לחבר'ה במשרד על פודקאסטים, זה עוד היה חדש. ועינת אומרת, שנייה לפני שאתה נכנס, בוא, כנס, תכיר תידו. עינת פזמניקית כבר, נראה ככה. וואו. ואני נכנס, ואתה שוכב על הגב, על הספה, עם משקפי שמש, עם כדור בייסבול, לא פחות. בייסבול? בייסבול, מתמסר עם עצמך. נכון, היינו הדוברים של נבחרת הבייסבול, נכון. מתמסר עם עצמך, ואומר לי, ככה תוך כדי שאני נכנס, אתה עושה לי, מה הפודקאסטים? מה, אתה חושב, יש שם משהו בפודקאסטים? באמת? נשבע לך. זה תשובה קלה, למה שאלתי את זה אז? אז בוא תשמע, כשאני אמרתי לך, זה הטלוויזיה הבאה, אתה אמרת לי, אחי, שום דבר לא יהיה הטלוויזיה הבאה. לא, אני לא חושב שזה הטלוויזיה הבאה, עדיין זה לא הטלוויזיה הבאה. לא הטלוויזיה הבאה. אין עוד מה שהחליף את העיתון, אבל כן, זה מאני משין במובן הטוב של התוכן, שאפשר סוף סוף להמיר, שאז אי אפשר היה באופן ישיר, יצירת תוכן להסתכרות, מכיוון שחלומות ויצירת תוכן זה כולנו אמנים, מיוסרים, אבל השאלה איך אתה הופך מזה לעסק שמיש, אלא אם אתה passionate about משהו, אבל אז אתה one trick pony, אתה חייב לאמר על משהו, ואז אתה תוכן אישי, כירורגי, אני מדבר על להפוך את זה על משהו תעשייתי, ורטיקלי, היום אתה, בטח גם אני ובטח גם אתה היום מבינים איך מייצרים מזה פשוט, לפחות משק אוטרקי, שזה מניע את עצמו. ואז התוכן הוא המלך, ההשפעה, המסר, whatever, אבל עברו 4 שנים, אתה ראית את זה, כי ראית רק את זה. ראיתי רק את זה, ואתה אמרת לי משהו מאוד מאוד פשוט, אמרת לי, התקשורת המסורתית לא תאבד מהלגיטימיות שלה
אל מול מישהו שכותב ולוג בסלון. בטוח. עד היום אני דבק בזה. עד היום היום יותר מתמיד, בגלל בליל האנדרלמוסיה של המידע, כדי להבין מה באמת חשוב. אני לא רוצה לבצר אותך שם, אני רק משתף שנייה. אתה לא מבצר, סיפור רקע לקשר בינינו. זה טוקבק. לקשר בינינו. אני יוצא מהמשרד, אני בדרך להרצות לחבר'ה שלך. הוא מתפרנס. וכל מה שעובר לי בראש, זה וואלה, מי זה, מצד אחד מי זה הדוש הזה? מצד שני, איך אני נהיה יותר כמוהו, ונשבע לך שלא יצאת לי מהראש, זו האמת אחי. אתה מוריד לי את הסטלה, תרחם עליי, אני יהודי מבוגר, אל תיתן לי מחמאות כאלה. קח באהבה מחמאות אחי, אומר לך את זה באמת. אתה יודע מה, אני אתן לך עכשיו ישר פינג פונג לזה. תן. אני אגיד לך מי אני, אבל שני דברים בסיסיים אתה חייב לדעת. להאמין לי שאני מאמין לי, לא שזה נכון, שאני מאמין לי שזה כך, ותתפלא לראות כמה אני מתייסר בין זה שאני ואתה מדברים, כן. ואני ואתה נשמעים לי באוזן אותו דבר. אתה מבין? אז אני... זאת אומרת, אני לומד על עצמי רק מתגובות, כי לי זה נשמע שכולם מדברים כמו, אני מחכה גם אנשים אחרים שאני מדבר, לא את עצמי. עכשיו ברגע שיש את שתי ההבנות האלה, הללו, נראה לי, אני אגיד לך, בלי להתאמן, ואם משמיט פרטים, שמה תאמין לי, אני לא כזה חשוב, זה לא יזיז לאף אחד, but I will speed that shit. אני אגיד לך איך אני מגדיר את עצמי בפני עצמי, אולי פעם ראשונה. בעיקרון, אני ילד ג'ינג'י קטן, שגדל במקום שהוא לא אהב כל כך, לא גיאוגרפית, בקריות, לא הרגשתי שזה משהו מיוחד, הרגשתי שזה הקושי, איך אומרים, סביר. וכל חיי הקושי היה סביר, בבית גידולי, ומדעתי כל החיים כמה אני פחות סובל. וזה משהו מרכזי באישיות שלי. עכשיו מסכנה נבח ברוב עוונותיה, שוע אשתי, היא יודעת, היא מכירה את זה כבר, או חברים טובים שלי, או דחקות עליי, הם תמיד על הקורבנות. אבל כשאני מסתכל על עצמי, אני רוצה להתחיל מהסוף. אני לא יודע אם אני אשלם על המשפט הזה, כי זה פעם ראשונה שזה מוקלט שזה אומר, אבל אמרתי אותו עשרות אלפי פעמים, אין מישהו שרצה להיוולד, לא עידו מינקובסקי יותר מעידו מינקובסקי. עכשיו אמרנו, אתה מאמין לי שאני מאמין לי. אני יוזה, אני בעייתי, בסדר, אבל אצלי התחבר לי פוליגרף זה 0. אלא אם, אתה יודע, עכשיו שיש ילדים, ברור שכיף לי להיות עידו מינקובסקי בגלל בבואת ילדיי. אבל אני אומר, אם אנחנו הולכים לעולם הרציונלי, עם כל הגלגל הזה הייתי מנסה אותו על מישהו שהיה לו קצת קשה פחות, אני חושב שבסטטיסטיקה לא היה לי כל כך קל. מה זה משנה, האדום לי, שורף לי לכולם, לי עם עצמי לא היה לי קל. אז גדלתי, תן לי, בוא, נתת לי פתיח, זה לא עכשיו אתה, זה, אני בקושי ב-19% פיץ'. אני עוד בילדות, אני עוד עכשיו רק החזרתי בתוכן שיווקי על הפסיכופתולוגיה, חכה, יש פה הרבה טוקבקים בדרך. גדלתי, I will try to make a long story short. זה הפרק היחיד שאני ממליץ לאנשים לשמוע ב-0.75, כי אתה נותן פה פנינים, אחי, בקצב מהיר. אני רוצה להגיד לך משהו, גם על הדציבל ועל המהירות שלי, אני שומע כל כך הרבה, אני מקשיב לעצמי מדבר, זאת אומרת, עד ככה אני מרגיש נינוח בדיבור, מה זה משנה למה? כי שרטו אותי והפילו אותי על הראש, למה? ככה. היה עדיף להיראות כמו ברד פיט, אני לא מעלל את עצמי. אבל זה נשמע לי נורא, תמיד מצחיק התגובות האלה, אבל אני אמשיך. 19% פיצ'ח. אני אגיע עוד לכל, ולעקב האכילס של העורב, שבקולי, שבלעתי עורב. אני גדלתי כילד, שלא משנה מה היה הסטטוס האמיתי שלו בעולם. היה לי כסף לבורגראנץ' מתי שרציתי, סך הכל הרגשתי די מוגן בביתי, הלימודים לא סגסגתי, אבל שרדתי, חברתית, הייתי תמיד ממוקם, כאילו באקלקטיקה של חבורות, זה מאוד עני, זאת אומרת, גם אצל החנונים, גם אצל הפריקים, גם אצל הארסים, גם אצל המגניבים, גם אצל המקובלים, גם אצל הפרטיונרים, הייתי אצל כולם. חזק חברתית. גם אצל... במקום לא כל כך נוח באמצע של כולם. אז הייתי נוכח כל הזמן, אבל אף פעם לא אני. הייתי תמיד חלק מהוויה. זה אני רוצה להגיד לך את האמת. למי שמכיר אותי בתיכון, הוא יראה שאני אותו בן אדם,
אבל אז הייתי ניצב הרבה יותר מזה, ואותי זה פצע קצת, כי אני מבפנים, מגיל 0 הייתי כמו היום אותו דבר, לא השתנתי, במטר לא התקדמתי קדימה, במטר באמא שלי. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, נראיתי כמו חרה. הייתי ילד שמן, ג'ינג'י, שאחד הדברים שהכי היה חשוב לי באשתי, זה שלא תהיה אשכנזייה, כדי להוריד לרבע שיהיו ג'ינג'ים. עכשיו אל תפקו לי כל הג'ינג'ים, אתם יודעים על מה אני מדבר, בסדר? רק שלא יהיו ג'ינג'ים, זה דבר ראשון. ושתהיה יותר גבוהה ממני, אבל זה פחות, זה דווקא היה בסדר, הנמוך קומה. כפי שאתה שומע, עם הכל זה פיצה. אני מאוד מאוד מעריך, אחי, לחיים. תודה, תודה. חיי הילדות עדיין נפטרים. אני רוצה להגיד לך את האמת, זמן חלל אצלי הוא לא כל כך קיים, אז אני נוסטלגי מאוד, זה אף פעם לא עוזב אותי, אני מושך את זה איתי, אני לא מתפטר. כן. לא משנה. אתה נותן לי ככה להיות... אז בוא אני אעצור אותך ואני אנסה להסליל אותנו, ושם אני רוצה לתת לך להתפרע. לא, אז אני הולך טיימליין מקצועי. זהו, אני אניח... לא מעניין. עזוב, חבל על הזמן. באמת? חבל על הזמן. הרגשתי שעשיתי יותר מדי... עזוב, נו, היית דוברות חיפה, אחי, דובר צה"ל מעניין אותי לשאול אותך קצת, אבל... רגע לפני דובר צה"ל. אני אגיד לך מה גאוני בדובר צה"ל. אני הייתי עתודאי למזרחנות ומזרח אסיה. רוצה לומר, לא החומר שמתגייס כקצין לדובר צה"ל, בוא נגיד ככה בלשון המעטה. מכיוון שהמודיעין עשו איתי כמה בחינות והבינו שאני, איך אומרים, צ'אט GPT, תעשי לי מישהו מהמודיעין, בוא, זה יוצא, לא זה. Having said that, מכיוון שגיליתי שאני גם רוצה, ואני גם טוב, ביחסי ציבור, במובן המועדוני של התיכון של המילה, בשתי מילים תרחיב על זה. שתי מילים. אני הייתי יחצן מועדונים. נכון. בעודי באוניברסיטה. יחצן טוב. חכה, בעודי באוניברסיטה, רוצה לומר, אני בן 18, דאז, לומד בשנה ב' באוניברסיטה, כבר מגיע בזיעת אפי לגיג הראשון, השני, השלישי, ואיפשהו ברביעי כבר נהיה מנהל מועדון, ליין החיילים הכי מפואר אז, של ימי שישי בחורבה, שהוא מאני משין אדיר, בעוד שאני נותן כתף עם חברי הכי טוב, יוסי לחם, והוא מכניס אותי למסיבות סטודנטים, ופתאום עידו מינקובסקי, שעדיין, בטח אם היום אני, לא, אם היום אני שמם וג'ינג'י במראה, תאר לך מה הייתי אז גם במציאות. לא נהיה מפלצת יח"צ, נהיה לי value בעיני הרבה אנשים, in a short matter of time, רוצים להיות דרך. בין 9, עזוב, זה הסימפטומים, שבכלל מקשיבים לי. אני אומר לך, אף אחד, עד היום חצי מהאנשים שאני מדבר איתם נהנים מההופעה ולא מקשיבים לי. תאר לך שלא הייתי הופעה בעיניהם, שהייתי מטרד בעיניהם. ואני תמיד הייתי מטרד, כי תחשוב שהיה את כל החסרונות בי, בלי היתרונות, שזה, לא יודע מה, רוח נעורים, שאז הייתי נראה גם בן 12, אתה יודע שהתחלתי להתגלח בגיל 23, כל זה לא בא מקרמים, זה בא מגזירת גורל, שילמתי מיסים על החרה הזה, ושאני רוצה להגיד לך, מצחיק להתחיל להתגלח בגיל 23, תחשוב שאתה בן 18 ואתה צריך להתברדק, זה מקשה על מי שאתה, אם אתה לא בפנים, מי שאתה בחוץ, ו1,001 קשיים, cut a long story short, עלק, חזרה יצא לי בטעות כגינון, איזה, ככל שאני אומר בקיצר, הסיפור מעריך תמיד. כן, כן. אז אני, סליחה, זה שוב, זה מנחות, תעשו די, אני מקל עליך, שגם לך יהיה פרקים פנן, תן לי רעין את עצמי. קדימה, אחי. ואז אני... יש לך עוד 60 שניות. 60 שניות, עתודה, נהייתי יחצן בין 9 ל-49, זאת אומרת, דור מעליי כבר תפסתי בסילון. הכרתי את אסף אזולאי, שהיום איש בכיר מאוד בהייטק הישראלי, והוא היה גם מנהל השיווק של בנק הפועלים, מהשכבה שלי, הכרתי אותו בממשלה, איש מנץ', סידר לי אודישן מדובר צה"ל, מכיוון שהייתי יחצן מועדונים כל כך טוב, איכשהו רצה הגורל והתקבלתי, כעתודאי. נהייתי בדובר צה"ל, התגייסתי רות ירון, פרחתי בימי מירי רגב, הודחתי על ידי בניהו, אבל הוא אכל מלא היום, לא נורא. ג'ינג'י. בניהו? תימני סורי, הוא ז'ידי וסחבו, אבל הוא אכל מלא, אני אוהב אותו, מפקד שלי למדתי ממנו הרבה, אז הודחתי גרוסו מודו על ידו, נהייתי דובר של שר לביטחון פנים, דובר עיריית חיפה, והתחלתי עם לקוח בשם סימילר ווב, ומאז אני ביח"צ הפרטי, רוצה לומר, איפשהו לפני 5 שנים, אולי המציאות שמסביבי, הפידבקים, התחילו to make sense, אחרי 35 שנה,
ואני לא הצלחה בין לילה, אני סבלתי רוב חיי, אף אחד לא מכיר אותי, וגם היום תתפלא לשמוע, רוב העולם לא יודע מי אני בכלל, אגב, גם אני לא יודע מי הוא, זאת אומרת, מי אנחנו בכלל? אז בוא, מעניין אותי פה לעשות... ואני ראפר, אני זמר. פאקינג ראפר. אתה הפעם הראשונה שאני קורא לעצמי זמר וראפר, ועם כל עוגמת הנפש. אח שלי לחיים, אלבום יוצא מתי? עוד שבוע מיום הקלטת הפודקאסט, אני מקווה, בחיית מובייל וואן, זאב ואורית, 3/9, לעת יציאת הפודקאסט הזה, שזה יהיה באוויר, אני צריך לעשות טראפיק, הוא תכף נותן לי גם איזה ורס פה על הפאדי. גם זה יקרה, אחי, גם זה יקרה. אז סקרת את זה מדהים מאוד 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 מהר, עשית מסלול לא כל כך קונבנציונלי בעולם היח"צ. מה זה, אחי? מה זה יח"צ? מה זה יח"צ עכשיו? עזוב, שמעתי תכנים אחרים. קל. אני רוצה אותך, אחי, מה זה יח"צ? קל, יחסי ציבור, במובן שאנחנו, החברה שלי רואה את זה, ואני באמת קורא לעצמי יחצן, כי זה הבייס שלי, זה באופן כללי, דבר ראשון השתלטות על מה שפעם היה כלי התקשורת, השתלטות במובן לא הטייק אובר, הלוואי שזה היה כל כך קל. החיבור, בוא נקרא ככה, החיבור גם התוכני וגם הטכני לעולם כלי התקשורת הקונבנציונלי שעדיין 70% מהטראפיק דרכו, ואז להתחבר לכל כותבי התוכן שאינם ממוסחרים, רוצה לומר, אנחנו באים מול לקוח פוטנציאלי, שוועד עובדים רוצה להיבחר, וגינדי החזקות רוצים למכור דירות, וקפולסקי עוגות, וסימילר ווב לגייס את העובדים הכי טובים, ולא יודע, יש כאלה שמשלמים כדי להיות בשקט, וזה הרבה יותר קשה לייצר, ויש לנו חברת פרסום וכו' וכו'. In the end of the day, יחסי ציבור הקלאסי, זה כמו שאני רואה את זה, ויכולים לקפוץ לי כל מתחרה עם הסיסמאות שלהם. תקשיב מה אני אומר לך, אם ה-value הוא לא שווה, בין, ובוא נגיד ככה, הדבר ראשון זה ייצור תוכן, שיש לו value, שווה ערך, בין האינטרס של הלקוח, לבין ה-value של כותב התוכן, בין אם הוא פודקאסט, ובין אם הוא מהדורה מרכזית ערוץ 12. או then rather ב-60 minutes. אותו value צריך להיות, או בחוק כלים שלובים שווה לשני הצדדים. תפרק רגע את ה-value הזה, מה באמת בעל ערך בנקודה הזאת? בוא ניקח, סתם אני אומר, פודקאסט שלך. כן. אם קורית פה סנסציה, ואז אנחנו רוצים להדהד את זה החוצה מעבר לסושיאל שלך, אז אנחנו, סתם אני אומר, היפותטית, היינו יוצרים קשר, או עם fellow social member שלך, או עם כלי תקשורת, זה עיתונאי, whatever, איפה שהיה מעניין אותנו, ואז היינו אומרים, תקשיב, הסנסציה הזו מוקלטת אצלנו. בוא נתאם שאנחנו יוצאים ביחד, למשל. ולך יהיה את הסטורי הראשון. בחוק כלים שלובים, 70% אתה עובד פה לטובת כלי התקשורת, אבל ה-30% לטובת הדהוד מה שקרה פה, מי אתה והסיפור מאחוריך ולו במשפט, הוא שווה ערך לך, כי אין עוד הזדמנות כזו להפיק מוץ מן התבן. לכל כך הרבה אנשים, בעצם לתפוצה כל כך רחבה, זה הנושא. כדוגמה, יש דברים שהם הרבה יותר סזיפיים, תהליכים, יש כאלה שמשפיעים על 100 אנשים שלא יודע, ג'רוזלם פוסט, זה רוב התורמים של ישראל ניזונים משם, הם לא מעניין את הג'רוזלם פוסט בגלל זה כל מיני דברים, אתה צריך לעשות את זה יותר יצירתי. אז שנייה, אני רוצה להכניס את זה למשפט. זה להנגיש תוכן של לקוח ל-value עיתונאי או יוצר תוכן אחר, ו-to make it happen, מכיוון שזה קשה למצוא דברים כאלה, כי רוב הדברים היחצניים הם יחצניים, ורוב הדברים של הכלי תקשורת הם, איך אומרים, בעיקר משרתים, אם לא רק את האינטרס שלהם, כי הם כלי תקשורת, הם לא חלק מהאופרציה שלי. ועל כך החיבור ביניהם הוא ממש כמו נקודת טל שיורד גשם, הוא נס, שאני, אם אתה שואל אותי על הנשמה שלי, למה אני קורא לעצמי יחצן, ומה זה יחסי ציבור, אנחנו חבר'ה שמנסים לראות 100 כדי לפגוע 17, בעולם שכוחות השוק מכתיבים את היצירתיות שלנו. זאת אומרת, אם זה נכנס, אנחנו יצירתיים. רק ככה אני מודד את היצירתיות שלנו, לא בחלומות. וברגע שאתה מתעסק במיקרו-טקטיקה כל היום, האסטרטגיה היא קלה. בגלל זה אני מתאב כל מיני יועצים אסטרטגיים שדורשים בדרחמות, מה שאני בפזו פיליפיני, והם לא יודעים לעשות כלום פרקטי. הם יודעים איזה מתווך אתה צריך למה. גם אני יודע, חברים. ואני עושה את זה באותה קומבינה שגם לעשות את זה. קשרו לעידו.
כן. אז רגע, אז בוא ניקח, בעצם מה שאתה אומר זה אנחנו מתווכים, כמו שאני מבין את זה. רעיונאית, ממש. רעיונאית, אבל את הרעיון בעצם אתם מתווכים מטקסט לאייטם. זה פחות או יותר התהליך. יותר לפני. מרעיון לאייטם. נכון. טקסט זה פיץ', זה הנגשה. נכון. אתם אולי באופן ספציפי, אבל באופן כללי, הייתי אומר שהיח"צ לוקח את הטקסט, אולי מצליח להפוך אותו לאייטם, אולי מעביר אותו כמו שהוא, והוא המתווך לגופי התקשורת. ממש. אבל בוא ננסה... ליוצרי תוכן בכלל. אז ננסה לעשות איתי את הדאבל דאון על מה הופך טקסט לאייטם. טוב, יש את הצד הטכני, שיחה לשיעור בתקשורת, אבל זה הצד הטכני. זה מה שאנחנו צריכים, אחי. אין בעיה. בדובר צה"ל ובעולם האנכרוניסטי, בהסתדרות ובמוסקבה, כנראה קוראים לזה קומוניקט עדיין. הקומוניקט האגדי. אבל זו הודעה לתקשורת, שתכליתה כותרת משנה, פרטים תוכניים, פרטים טכניים. עכשיו עזוב אותי את כל האלה, כמו שהמתחרים שלי מסבירים את זה, זה מה שזה, A, B, C, D. עכשיו, אתה צריך את ה-tangibles האלה, ביחד עם ה-e-tangibles, איך לגרות. עכשיו, אתה לא יכול לעשות כותרות פרובוקטיביות, כי אז הם חכו את המייל שלך בפעם השנייה ומעלה, שהן לא קשורות לטקסט. כשאתה בעצם אומר תאום ציפיות בין הכותרת לטקסט. ברמה של להוציא מוץ מן התבן מבחינת תוכן, מבחינת הכותרת, וגם שיהיה לה value copy-paste, לא ברמה שהעיתונאי יעשה copy-paste, אלא ברמה שהוא יבין בקופי-פייסט מה הסיפור, ממש. כל השאלות הבאות זה תחבר לי את הבחור כבר לראיון אמיתי, זה פיץ', זה לא באמת הודעות. ומה יש שם? מה יש שם? אני רוצה להגיד לך, א', בהודעות, לרוב זה דברים שמחכים להם, או דברים שלא מעניינים אף אחד. דברים שמחכים להם עושים סיבת עיתונאים, או הודעה, או זה, דברים גרנדיוזיים בעולם ההייטק גיוס, מינויים גדולים, בעולם השוק ההון ניצחון בבית משפט, או whatever, על זה, דברים ענקיים, הנפקות, וכו' וכו', בחירות, בוועד עובדים, בנק לאומי. יש דברים שהם כאלה, אתה יודע, ניוז ווייר, שהוא הצד הטכני, הוא ברור לך שהוא ייכנס לכל מקום כי הוא חשוב. כמובן שמדובר ב5% מיום של יועץ תקשורת אמיתי. כל השאר היא ביוזמה. היוזמה היא לא תפוצתית. זה לצאת לידי חובה, זה מה שעושים רוב הייתי אומר הדור הישן של התחום שלי, כי אז זה מה שהיה. כי אז הכלי תקשורת גם היו... הם מגשרים על הפער המסריח של חוסר הנגישות. זה ברור. לכלי התקשורת ותו לא. זה ברור, אבל אני מדבר על תפוצתיות לכולם. להוציא הודעה לכל כלי התקשורת. ביוזמה זה לא עובד, למה? כי אז בא הקסם. אתה צריך רעיון להפוך למישהו שיקח או אינצ'י מהעיתון שלו. או את הווב ספייס, את כמות הכניסות לבאנרים שהם נתנו, ואז הם דפקו את המפרסם וכו' וכו'. ועד דקות שידור בעזרת השם במהדורות חדשות, שזה עדיין הולי גרייל, כי גם השימוש של זה בסושיאל זה על ההיסטור, זה הכי כיף. אפשר כתוביות, כל השבנג, עיתון זה שתזכור אותי. ואת הדבר הזה, לקחת ולחבר ביניהם. זה ממש מישהו מוציא לך תקורות מהכיס שלו ונותן לך, ואתה מוציא תקורות מהכיס שלך ונותן לו, רק כדי שזה יקרה, ואז הvalue גם צריך להיות לשני הצדדים אותו דבר. סיפור שלגלגו עליו, דפקת את העיתונאי, סיפור שהוא אור בפרח ולא עשה כלום במה שרצית, דפקת לקוח. סתם אני אומר ברמת היום-יום, עזוב אותך ברמת הקונפידנציאלית. אז קח אותי אבל מהמקום של היחצן, שאני יודע שזה מה שאתה עושה בוקר ולילה, וגם הצוותים שלך, זה מה שהם עושים כבר 50 כמה חבר'ה? 56. מטורף. אבל אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך, שאני לא רואה בזה value, אני רואה בזה אחריות שגדולה עליי ב-20 מידות. ברור לי. זה לא דבר שקוסם לי, אני לא רוצה לדבר על זה יותר. אבל משהו שאתה יודע, אני מכבד אחי. אני מכבד, בפרנס 56 איש יש הרבה מאוד כבוד. שנייה, אני שם את זה בצד. הרבה מאוד דוגמות נפש לכולם. שנייה, אני שם את זה בצד. גם להם, לא רק להם. אני פה, המאזינים, הצופים, הם יוצרי תוכן. טיקטוקרים, יוטיוברים, פודקסטרים. החבר'ה האלה מנסים היום, כי הם באמת צמחו מהשוחות. הם צמחו בלי כלום, הם עשו הכל לבד מהיום הראשון. אולי ברגע שהם יכלו, שכרו את המינימום 1,500, 2,500, 4,000 שקל להפקה גרנדיוזית. לפרק שהם עושים, או לתוכן שהם עושים. זה באמת גרנדיוזי. איך הם? 4,000 שקל. איך הם? איך הגיע אליהם? איך הם? הענף. אח שלי, זה מה שמשלמים פה. ברוך הבא. אבל שנייה, איך הם עושים
איך הם עושים את ההקשר בינם לבין גופי המדיה הגדולים? איך הם יכולים לקחת את התוכן שהם עושים, ואני רוצה לשים פה סייד נוט, כי את יפעת סוכליצקי, אתה מכיר? סליחה, אבל אולי בתוכן, לא בשם. בסדר. אישה מקסימה, היא אמרה לי, דיברתי איתה המון על יח"צ לפודקאסטים, יח"צ ליוצרי תוכן, היא אמרה לי, תשמע, יש לך כבר את ערוץ השידור, כל מה שאתה צריך זה לעשות תוכן טוב. ברגע שאתה עושה תוכן טוב, זה היח"צ. טוב, זה הבייס, לא, אבל זה איך אומרים? זה לכאלה שעקפו, שהם לא רבים. זה לא לי, לא לי זה קורה. אתה רוצה את זה, אבל לא, אתה רוצה... תחשבו שאתם כמוני. קח אותי אבל קדימה. לנו זה לא קורה, לאחרים, לג'ו רוגן זה קרה, לנו זה לא קורה. עכשיו בוא נהיה פרקטיים. אנשים כמוך. בוא נגיד לך מה אני עושה על עצמי אפילו. בסוף, כדי שיוצרי תוכן, הלא במוזיקה למשל, אני מגיע מהלמטה. ברור שאני יכול לדחוף את עצמי עכשיו להביא בכוח. נכון. ואלוהים ממדי אני גם אעשה זאת. אבל זה לא שובר שוויון, זה לא שובר שוויון. כי מוזיקה זה כמו קבוצת כדורגל, אם היא לא מנצחת, מה זה משנה מה היח"צ? ואם המוזיקה לא טובה, היא לא תישאר. אבל כן, כדי להפיץ אותה, דרך כלי התקשורת זה הרבה יותר קל. אני לא מעלה על דעתי שאני ראוי לפלייליסט, בשום מקום, ועל כך אם זה יקרה, זה יהיה הטבה, קל להתמודד עם זה. איך אני ושאר יוצרי התוכן הרגילים, שניסים לא קוראים להם, מתמודדים עם דבר כזה? א', בתוכן סזיפי, קבוע, ומתמשך לאורך זמן, ומשתפר. זה ברמה הטכנית. לא משנה מה אתם עושים, לעלות רמה בצילום, לעלות רמה בתחקיר, לעלות רמה במרואיין, לעלות רמה בדיש, לעלות רמה בגרפיקה, לעלות רמה באודיו, בוויז'ואלס, לעלות רמה באפליקציה החותכת, לעלות רמה, כל הזמן לא משנה באיזה מדרגות, ושהתוכן יהיה קבוע, שיהיה לו מכנה משותף אחד. ב', אגב, פודקאסט, לא משנה על מה הוא, כבר הוא תוחם את זה בנוף, כבר לא משנה על מה הוא, אתה מבין? כן דברים איזה. אפילו בערוץ, הייתי אומר, בממשק של המאזין, זה תוחם את זה. whatever. יש כאלה שלוקחים על ויז'ואל שיתחום, יש כאלה שלוקחים על אודיו שיתחום, whatever. דבר שני, ההצלחה היא הטבה, היא לא מאסט. כי יש לי היום 0 סטרימרים. בעזרת השם, אלוהי כל האלגוריתם והפודקאסט הזה, לאחר שעשרות המיליונים שצופים בנו, יביאו לי מאזינים, יהיה יותר. אבל גם אם יהיה אחד, ולו בכפייה, כי אני אכריח אותך להקשיב פה לשיר, זה כבר אחד יותר מאתמול, אתה מבין? שזה מוביל אותי לדבר השלישי שהוא פרקטי, בחיית אללה תאבינו לי, הוא לא... זה... רק חשוב להגיד שלא דיברת פה על היח"צ, דיברת על המוצר. תכף אני אגיד... אתם צריכים מוצר טוב. היח"צ הוא קטליזטור, הוא לא מחולל. תסביר את זה. יח"צ הוא זרז בישראל. אם אתם רוצים שוק, סבבה, יש פה 9 מיליון איש ברוטו, 2 מיליון ערבים, 2 מיליון חרדים, ילדים, נשארתם עם שוק לא גדול. זאת אומרת, אתה לא שופרסל, מה שנקרא, אבל כן, אם אתה יכול למכור 5,000 מוצרים ל9 מיליון ישראלים קבוע, you did it. אחי, אתה נהיה איש עמיד מאוד על יצירת תוכן, או על הופעות, או על סטנדאפ, או על מה שאתה רוצה לעשות עם זה, קבל חוזה טלנט. אז זאת אומרת, זה לא משנה, השוק. ועל כך, אם אתה עושה את זה פה, אתה חייב להיות מחובר כמוכה שיגעון לתוכן, כמוכה שיגעון לתוכן. כל אחד יודע על עצמו, הוא כנה עם עצמו. אי אפשר אחרת. בוא, תאמין לי, אני עושה את זה למחייתי. אני יותר תכנים שהשקעתי בהם כסף, וזה הצלחתי רק אם הבן אדם היה משוגע לתוכן, ולא על המטרה. חשיפה לצורך. סליחה שאני אומר לכם קלישה, אבל אין סיכוי אחרת, כי יש יותר מדי אנשים מזויפים יותר טובים מכם. זה טוב לשמוע את זה ממך, כי אתה נמצא בדיוק בנקודה שמזניקה. אבל אני גם זה וגם זה. אני מדבר בדו כובעי, במוזיקה אני מושפל. אף אחד לא חושב, אני לא חושב שיחשבו שזה דחקה, אבל אף אחד לא חושב שאני הולך להחליף את הדיי ג'וב שלי לזמר. למרות שאני מוכה שיגעון על זה. אז שמה אני חווה את הלידה האמיתית, את המסע האמיתי של יוצר התוכן, פעם ראשונה. לא כתשים 15,000 פה שהאלגוריתם יעשה את זה לעוד 20,000 צפיות. זה תביאו לי, אני אעשה לכם. את הזה. תפוצה מכניסה אותך לדלת, לא הביתה. זאת אומרת, בלי מוצר טוב לא תישארו. ומוצר טוב יכול להיות רק כנה. לצערי, אני הייתי רוצה להיות ברד פיט, אבל אני נראה כמו אבי מינקובסקי ג'ינג'י, עם קול של עורב, אז אני לא ברד פיט. בוא ננסה להיות עידו מינקובסקי. לצערי. עכשיו,
זה לא קלישאה, זה הנחת עבודה, שאתם מחוברים בנימי נפשכם לגג, או שהאישיות שלכם היא גג. The same thing, כל האלה שהם על בסיס מימיקות התפרסמו, וכולי. דבר שני, המדרגה, לא, אמרתי דבר שני, זה חייב להיות סזיפי, זה חייב להיות לאורך זמן ומשתפר. הפאנץ' השלישי, והוא פרקטי באמא שלי, תאמין לי. וזה, המדרגה הראשונה היא לא האחרונה. המדרגה הראשונה היא לא האחרונה. המדרגה הראשונה היא הראשונה, והיא לפני השנייה. מי שחושב שהוא מתחיל מהמדרגה האחרונה, בוא תעבור במיקובסקי תקשורת ושלם לך כמה שאתה רוצה. אם אתה יודע לעשות את זה. אני מהמוזיקה, יש לי 0 סטרימרים, לעת הקלטת פודקאסט זה. תראה איך יש לי 200 עוד חודש. גדלתי לא במאות אחוזים. אי אפשר להגדיל 0 ל-200. זה מפץ גדול. 200 מ9 מיליון. אם אני אמשיך 20 אלבומים, באותו קצב, אז יהיה לי כבר 4,000 איש ברידינג, עוד 10 שנים. זה לא הרבה. כלומר, הקצב שבו אתה לוקח את הדברים, והפריימינג שאתה נותן לדברים, הוא ויזואלי, אמיתי, ריאליסטי. אבל בדיוק, ריאליסטי. הוא, כלומר, אין אגדות, אגדות קורות לאחרים. אגדות קורות לא לכם, לאחרים. אם הן קורות לכם, זה כיף. לוקח להיות הצלחה בין לילה 20 שנה. לרוב, גם זה לא מוביל אותך לשום מקום. אמרתי לך, זה מוביל אותך להיות איזה קריקטורה בישראל בסיליסט, בינתיים. שזה נחמד, כי אתמול אפילו זה לא היה. נכון. אז מגניב. מה הופך טקסט לאייטם? אני חייב להגיד שכל מה שלקחתי מזה, זה דבר ראשון שהטקסט יהיה מעניין. כלומר, מה שכותבים עליו, המושא, אם זה מה שרצית לקחת, אז אני אתן לך את הפאנץ' מהר בלי פאטוס. כן. שתמצא חיבור אד-הוקי, לא תפוצתי, לא לעניין את כולם בהכל, לעניין מישהו אחד בדבר אחד, ולתת value לפחות fair, בין האינטרס שלך לבין האינטרס שלו של תוכן הפרסום, לבין האינטרס שלך של משמעות הפרסום. אז אוקיי. זה כל העניין. עכשיו, איך אתה עושה את זה בטקסט? תחשוב, יש מיליארד נושאים. נכון, מיליארד נושאים, מיליארד הקשרים. אני מוריד את זה לרמת ים המלח, אני מדבר ברמה האנושית, ומי שרוצה גינונים נקיים, זה לא אני רק מעשים נקיים. אני גינונים מלוכלכים, לא כי אני לא רוצה, כי זה לא יוצא לי אחרת, אני לא יודע להסביר את עצמי אחרת. אז מה, אז עכשיו אני אאבק בזה? אז אני יצרתי מצב שלפחות שהכנות היא מורגשת, מהצד השני, גם אם הוא עיין אותי, לפחות הוא מאמין לי שאני מאמין לי. אמרתי לך, זה הבייס. אז אפשר זה, אבל בן אדם שלא מוכר, אתה יודע איזה פדיחות עשיתי בגלל אי גינונים בהתחלה? מה, העיתונאים החרימו אותי בגלל שטויות שכתבתי במיילים. ובצדק, כי הם לא הכירו אותי. היום כבר יש לי... ויש לך שפה, ברוך השם, עשירה. אתה לא חוסך במינים. אני חייב להגיד לך שאני מכבד או לא מכבד כל אחד באותו מלל. אני לא מקל על מי שלא מבין, ואני לא מהלל את מי שמתלהב. וכן, איכשהו בגוגל טרנסלייט, אני חושב שאני אחד האנשים שמדבר הכי הרבה שפות אינטנצ'בליות בעולם. זה אני אומר לעצמי. כישרון שלא עושה כלום. בוא, גם ברמת הכללות, גם ברמת הבוטות, יש לך שפה יותר עשירה מרוב האנשים שאנחנו רואים בתעשייה הזאת, אבל שנייה לפני. אני אוהב מילים, אחי, נו מה, יש לי משרד להבאה. לגמרי. ספוקן וורד, ניסית? אני רוצה להגיד לך שהאלילים שלי, אתה איש מיוחד, שתדע לך, זה למתקדמים בית מה שאמרת. האלילים שלי, The Living Gods שאני מעריץ, הם spoken battle rappers, זאת אומרת, זה מלחמת ספוקן, URL, Ultimate Rap League, יש שם דמויות שאני עוד ב1000 גלגולים לא יהיה מוכשר כמוהם. The Master of Words, עושים גם כלי נגינה מהמילים, גם סיפור בלתי נגמר בפשט, גם בדרש, גם ברמז, גם בסוד וגם בקצב. מדובר ב-AI, אין גאצ'יטון האנשים האלה. אז אתה אומר לי ספוקן? אני לא ראוי לעשות ספוקן. אני כותב ומופיע, איזה גבר, אני מונולוגר, אני לא ספוקן. תשמע, זה מאוד דומה, אחי. אני יודע, אבל אין לי את זה כשאני מאלף את המונולוג, זה לא יוצא לי טוב. אני אולי אחר כך ישמיע לך, אם אתה רוצה, מתי אני חולה על זה, מה? רז, אתה יכול להביא את הטלפון יח?
מהזה, גם יש לי שם עוד כמה דברים שהייתי רוצה. אם אתה קוטע את השידור, נותן כל אחד לחזור, אנחנו עושים ורס פוקי, אנחנו שרמוטה, ויאללה, תמשיך. אנחנו נעשה את זה הכי בסוף, יקרה. Let's hit that shit. אתה נותן לי לעשות הקפלה, הוא ייתן לי. אני נותן לך בטח, אחי. זה לא הקפלה, זאת אומרת, ההפך. אני שם לך מוזיקה. לי יש את הביטים. יש לך את הביט. אני הולך לעשות בלייב, אחי, פעם ראשונה אי פעם. וזה ככה אני צורח, אין לי קול, אני דיבה. טוב, אז שנייה, אני רוצה לראות גם מה ככה רשמתי לי תוך כדי, מה הופך טקסט אייטם, אמרנו. מותר לשתות בשידור, זה אין לנו רגולציה, נכון? פה באת לשידור, לא, לי מותר, פה באת לשידור העצמאי, אחי, אין צנזורות, אין פילטרים. מה, אני עם וייפים, אני יכול לתת וייפ? בטח. כי ג'וינט הוא, אני לא מעשן. בסדר, נו, כי אנחנו לא מעשנים, לא סיגרות, לא שום דבר. תיאוריית האליפסות של וויינט, אתה יכול להסביר לי בבקשה מה זה אומר? שמע, איזה גבר אתה שאתה יודע מה זה? אחי, אני באתי ללמוד, אני לא באתי לזיין את השכל. שמע, אני ממש מאמין בזה. מכיוון שאנחנו עוסקים ביחסי ציבור, בעניינים אקלקטיים, רוצה לומר כל הספקטרום, מאינטרטיימנט, חלה בספורט, ועד חינוך, דרך הייטק, שוק ההון, נדל"ן, בינו לבינה, אוכל, יהדות ומה שביניהם, אנחנו צריכים לעניין בלקוחות או דיסציפלינות שאינם במיינסטרים הישראלי, שזה ביטחון, ספורט, שואו ביזנס, בערך. פוליטיקה. ובהנגשה הזאת, אמרתי לך מקודם, אנחנו יורים 100 כדי להשמיש 17, וכדי ששלושה יראו אור. כל חודש, כל חודש, כל חודש, כל חודש, כל חודש, כל חודש, על כולם כל הזמן. עכשיו, אתה לא, אף אחד לא מאיתנו לא גאון. הלוואי שהיינו, איך אומרים, היינו גובים הרבה יותר ועובדים הרבה פחות. ועל כך אנחנו לא עסק שמבוסס על A ולא על I. אנחנו מבוססים על טלנטים, שברוב עוונותיי, בשירותי הקצר ארוך בדובר צה"ל, אני רב סרן במילואים, לא סרבן, לא מזמינים אותי. אני רוצה לבוא, שלומית, בחיית אללה. איזה סגן אלוף ביום העצמאות. תיאוריית האליפסות. כן. איזה גבר שגם את זה קלטה. שברגע שאתה מחזיר אותי למסלול, אני גם מכה על חטא, אני מתנצל על המונולוג על שלומית. כדי להצליח, אתה חייב לקחת כל הכוח, לא משנה מאיזה רובריקה הוא, וכל הזמן להסתכל עליו בכל הרובריקות. מה חדש אצלו בכלכלה, מה חדש אצלו בסביבה. אני רוצה שתמשיך, אבל אני רוצה שתכניס לעצמך לראש שאין פה עוד לקוח, אנשים עושים הכל בעצמם. כיוצרי תוכן. טוב, אדרבה, לא, אבל אני מדבר על תיאוריית האליפסות, סליחה, על הכבד משקל שזה נשמע, אבל מדובר על חלק מהוויז'ן שלי, באיך אני רואה יחסי ציבור מול יוצרי תוכן, שהלקוח רוצה יוצרי תוכן, לא ההפך, אתה מבין? כן. עכשיו, בוא נגיד יוצרי תוכן, אם אתה רוצה שאני אעשה אסימילציה, למשל, האליפסות אד-הוק יוצרי תוכן? בבקשה. אין בעיה. אתה רואה, אני סושר קצת, למרות שאני מייחצן את נבוא אבוטבול, המנטליסט הצבאי הראשון. סושר די הייתי בבית ספר, אני אוהב את שניהם, אחי, מה קרה? היית בריאלי, אולי נדבר גם על זה, אבל נו. עזוב אותי, נו. גם הדובר של הריאלי הייתי. מי שלא רצה אותי תלמיד. זה היה כיף. תיאוריית האליפסות, יוצרי תוכן. חולה עליך שאתה מחזיר אותי לתלם, אתה כמו אשתי. שאתה יוצר תוכן, אתה לא יודע למי אתה פונה. כי בראש ובראשונה אתה פונה לעצמך, אמרנו לכנות שלך. אתה יוצר תוכן, שתי צפיות, לא מפסיק, רק עוד שירים ועוד שירים, כי לא אכפת לך בישבע, אכפת לך להיות ראפר, סבבה? ואז שאתה עובר את זה, ואתה מקבל את חבר מרעיך האמיתיים, הבייס, שמעוניינים באותו תוכן כמוך, באותה כנות, אם זה טוב, כמה מאות. התחלת, יצאת, יש לך קהילה. כמה מאות אנשים, מי אתה? שיבואו למופע שלך גם אם הוא בחינם, כמה מאות. זה הישג כבד משקל. אשתי עשתה פעם בלוג שבשיא הגיע למעל כמה מאות. הייתי בהלם בקורונה, שעוד היה לקוח שעוד האמינה בוורטיקל שלכם. ואז יש לך בייס, בזיעת אפיך, ללא טריקים, עם כנות ועם בדינג אמיתי. בלי זה אל תתחיל, עד שאתה מגיע לרמה הסזיפית שעברת את הכדורגל. אני רק אתן לך תובנה שיוצר תוכן נוסף ראפר נתן לי, הם האולטרס.
אתה יודע מה? ואתה צריך לטפח אותם כאולטרס. זה הבעיה, שאולטרס הם אקטיביים. פה הבעיה עם האולטרס האלה, שאתה חייב, איך אומרים, להצדיק את היותם אולטרס, לתת להם משמעות להיותם, לא להביך אותם עם קבוצה חרה, שאז האולטרס נשארים. האולטרס האלה עם הקבוצה חרה, הם לא נשארים, ובצדק, הם לא מבזבזים את הזמן עליך במקום על מישהו כמוך. יותר מעניין משהו אחר בשלט של הטיקטוק. ואז אני יודע כצרכן, אני חולה על הטיקטוק, אני לומד על העולם, אתה מאמין לי? ברור. שאני מפתח את התודעה שלי, לא רק את הידע שלי. ברור. אחלה טיקטוק, רק שלא יזיינו אותנו, נו, עם השטויות הסיניות שלהם, בלי עכשיו סוף העולם, שיתנו, סבבה, יאללה. You know, you feel me. I feel you. בלי עכשיו להגזים עם החדירה לפרטיות, סבבה, זה, איך אומרים, כאילו שואלים אותי. אחרי שהיינו בקהילת האולטרס, אני רוצה לומר בייס, זה הרבה יותר מתאים. אין בעיה. כי יש אימבדינג נפשי, אבל לא פריירים, לא יישארו פה לעד. אז אתה יכול להסתכל רחב יותר, בוא נגיד אליפטית, מה שנקרא. ואז להגיד, בעולם התוכן שלי אני פונה לאנשים שהם, אתה כבר יודע אם הם נשים, גברים, זקנים, נמוכים, צעירים, ג'ינג'ים, זה כל האנליטיקה, מימון העיניים בכל... אפילו לא פרימיום, בכל פרי. ולאחר מכן, אתה מסתכל על זה רוחבי. אבל זה לא השלב של האליפסות. השלב של האליפסות בא אחרי שאתה לוקח את עצמך, ומשפר כל פעם משהו אחר. הבא יהיה יותר ויזואלי, הבא יהיה יותר ארוך, הבא יהיה יותר קצר, הבא יהיה יותר, הפונט יהיה יותר טוב, יהיה יותר זה, הוויזואל יהיה יותר... אם אתה לא עושה את זה פעם אחת, זה חוזר להתחלה, תאמין לי, אני ניסיתי, כי גם אם לעשות הכל, זה לוקח מלא זמן. הג'נגה הזה לא כדאי ב-4,000 להתחיל לשחק עם המגדל, אחרי שבנית אותו כל כך סזיפי, להאמין בשיטה. בסוף אתה עולה לאלפים. אם קרה כל הנס הזה, שיהיה לך זמן, משאבים, רעיון, אמונה, עוגמת נפש וביצוע לעשות את זה, הגעת. כולם יגיעו, אם יש להם את אלה. בהתמדה, בהתמדה. ברור, זה בדיברות. הבעיה של לגשת למסלול של סיירת מטכ"ל, שם תעצומות הנפש. כשאתה בסיירת מטכ"ל, אתה כבר רוצה לגמור את זה. כשאתה בטייס, אתה רוצה לגמור את זה, אבל להתקבל לשם זה קשה. עכשיו, הרבה יותר שאין לך אודישן. כולם עושים לך אודישן, כל הזמן. אז זאת אומרת, רק אתה האודישן. עוד אודישן, עוד אודישן, עוד אודישן. גם אני, יש לי דברים מביכים. מי ישמע מחוץ לעצמאות, התקשורת העצמאית, אין לי דברים מביכים. מי ישמע, אני נולדתי בקיימברידג', לא במוצקין, אצל בלטי מהכדוריד. הוא היה אומר לנו, חכה שנייה, זה סטייה שוות ערך. קדימה. גם, תאמין לי, תעשה מזה קטע, קדימה. כל הקרייתים צופים אדוקים. בלטי, כולכם זוכרים אותו, אבי בלטיטר. יש פה קרייתים. יהודי יקר. אני רוצה לפתור איתך כמה דברים, אם אנחנו כבר פה בחופשי. א', הוא המציא את הגזרה הנמוכה, היה לו גזרה נמוכה עוד לפני שהוא המצאה הגזרה הנמוכה, אבל לא התביישת, אני כולי ג'ינג'י, איך תמיד היית עושה קבוצת ילדים, אתם עם חולצות, אתם בלי חולצות, כי לא היה מדהים, אתם בלי חולצות, ואני כולי מלנומות של ה-90s הייתי כמעט בגלל בלטי. עכשיו לחזור לזה, מהקריות לחזור לאיפה? תחזיר אותי? כמעט הצלחתי. בנית את 1,000? כשאתה ב-4,000, אז אתה יכול לחשוב רוחבי. אם אתה באוכל, סוגי מנות לסוגי קהלים, טבעונים, לא רק קרניבור, אולי אם אתה קרניבור תעשה שטאפ טבעוני, אני רואה את זה כל הזמן קורה, אני חולה על אוכל, אני רואה את זה כל הזמן. מוזיקה, יש בחור בשם, אני לא מכיר אותו אישית, אני בטוח שרוב התעשייה מכירה אותו, נתמה לי קוראים לו רון יצחקי, הוא ראפר פרודוסר, שהוא עושה קאברים מהממים של שירים אחרים, מכל מיני שפות, עם כל מיני אינטראקציה, כאילו עם הקהל. עכשיו, אני רואה איך הוא עולה. תשמע, הוא יכול להיות ראפר היום הכי טוב מבחינת ביצוע, זו מבחינת הצלחה. הצלחה זה מן אללה, זה מיליון דברים, זה לא קשור אם אתה טוב או לא. כולם טובים. אבל מבחינת המקצוע, כי יש לו גם מספיק קהל וגם מספיק זה, אבל הוא עושה אומנות כל כך יפה, סליחה, לא אומנות. תוכן כל כך טוב, זה לא אומנות, בוא, זין שלי אנחנו, אומנות, עטלו. תוכן כל כך טוב לצרכן ההדיות כמוני, שאני צורך אותו ולומד ממנו אפילו, הוא מספק לי שירים שלא שמעתי בחיים, הוא לוקח זה ערבית, ספרדית, הלוך ושוב, זה משפים. הוא צלח
אחרי שאני בטוח, אני לא מכיר אותו, אני בטוח שהוא ניסה בתור מפיק ואומן, ובטוח הוא, לך תדע, אולי הוא הצליח ואני לא יודע, אולי הוא מלא עולמות ואני לא יודע. זה קורה. עם כל היואב קוטנר שאני. ואני אומר, בונה, הוא כל כך טוב שעדיף לו שזה יהיה הקריירה שלו, אני מדבר בזה. ואז תחשוב בן אדם כמוהו, בן אדם כמו אוכל, עוד שפות, עוד מנות לעוד קהלים, בן אדם שהוא בפודקאסט, עוד מרואיינים, עוד, לא פרובוקציות, אבל עוד סאונד בייטים, כמו שאני מספק לך אח שלי. אז רגע. ואז אתה הולך לצדדים, לא רק לתוכן האישי שלך, איך שאתה עושה שיתופי פעולה. אז דבר ראשון, אתה אומר, אין לך מה להרים את הראש, יוצר תוכן שמקשיב, אין לו מה להרים את הראש. אלא אם אתה מישהו אחר שהוא לא אתה, שלא קורא הקסם. לפני שהוא גיבש שפה, ברור. וקהל שמעל המאות. אוקיי, אבל זה כמובן תלוי בנישה. אני משית את זה על עצמי. על עצמי ישעתי את זה. אני שנתיים בפיתוח קול אצל אמא טוב. בוא, יש לי קבוצת תקשורת ויש לי לקוחות מההייטק, זה יכול מהר מאוד מדחקה להפוך לאשפוז בשלוותה, כאילו כפוי. אולי זה גם ייגמר כך. זה תמיד על הגבול, לא? אתה יודע מה? בוא, זה לא שווה בשביל שורף לי לעידו לסכן את המערך הזה שהוא כל כך רציני, שאני עדיין הוא, איך אומרים, מה שיפה אצלי, אני עדיין יחצן. אני לא מתכוון to quit my day job. בוא, זה שזה מעסיק אותי עכשיו, זה כי זה מעסיק אותי, את עידו עכשיו. בינינו בוא, זה גם התחיל להעסיק אותך רק בגלל שביססת משהו. ממש כך, וזה הפאנץ'. אני שנתיים בעוגמות נפש, זה לא השיר הראשון, שני, שלישי עד 11 שכתבתי. זה פשוט לאיתי הגדולים ביותר מבין ה-2500 שכתבתי. זה הכל. זה חרה, חוק המספרים הגדולים. אתה יודע מה? חיברת אותי לאליפטות. זה חוק המספרים הגדולים, זה לא האליפטות. זה תראה לי כמה כיוונים, כמה שיותר דברים, כדי לפגוע כמה שיותר נכון, וכמה שיותר לאורך זמן, ולאט לאט רגע, אבל זה במקביל, זה גישת היח"צ, שהיא באה on top על המוצר, המוצר תמשיך לעשות לעצמך. כתבתי 2500 שירים כדי להוציא 11, לא. מעניין, אז אולי גם לא להוציא כל דבר, זה גם אני לא מוציא כל דבר. אתה כן, אתה לא, אבל היום בעידן ה-Live to Tape פודקאסטינג, כאילו אתה יודע, טבעי שיהיה פה גם את הפאשלה, גם את השלב שאני אומר לרז, הם לא יגיעו לשלב הזה. גם את השלב שאני אומר לרז, הם לא יגיעו לשלב הזה, על מי שאתה מתאר לא יגיע לשלב שאני מדבר עליו של 4,000. רק להוציא כדי להוציא, אתה מתיש את כולם, עושים לך בלוק. עזוב, אני מכיר כל מיני הזיות כאלה. יש להם בסוף איזה קהל, אינטראקציה, אבל זה בסוף מחפה על משהו אחר, זה לא קשור לביזנס, זה לא קשור ליצירת תוכן לשם התוכן, עזוב, זה הרוב, נו, זה כמו בכל דבר, תיקח את זה קשה. הסושיאל של כולם, לא רק של המעניינים. מי ישמע אני, תשמע אני באחד האינסטגרמים והטיקטוקים העלובים בהיסטוריה, אני בלינקדין חשמל, שם זה הביזנס שלי, אני בתור תחביב הולך על הראש של המוזיקה הישראלית, בתור תחביב. מה זה אומר? תחביב. שזה לא המקצוע שלי, אני לא זמר שלי, אני לא אמלא את ומבלי, ואם כן אני אדע להשמיש את זה. מה ברור, אולי כן, למה אתה בן זמן? לא, אח שלי, אני חושב שאתה באמת, אתה מתאר את זה מדהים, כי מה יש לך לעשות עכשיו? 70% מהיום שלי, בעת הוצאת האלבום, 70% מהיום שלי הוא מינקובסקי תקשורת בתוך קבוצות מינקובסקי. 20% אחרי, 5% משפחתי, מוזר ככל שזה יישמע, אני מדבר 5% נטו, שזור בכל היום, בלי עין הרע, אינטראקציות אינסופיות, חרון אפה, של שואה, אבו סעינה, אשתי, שתחיה, אבל 5% הם נטו מוזיקה נרקסיסיסטית. אני באולפן, אדום לי, שורף לי, אני כותב, רוצה לומר, אני כותב ממש מהר, מלחין ממש לאט, ומגיש ממש כמו צו, שנתיים אחרי, הוצאתי אלבום. אם אני, עם כל הכוח רתק שלי, מתייחס לעצמי כאומן מיוסר, בו גם יוצרי התוכן שעושים את זה הרבה פחות שעות ממני ביום, יכולים להרשות לעצמם. גם התחילו אתמול. שיהיו כנים, נו, שיהיו כנים. זה בעצם... זה תוכן, מה אתם חושבים? זה דחקה, כל מה ששמים בטלוויזיה רואים, כמו שספרים לכם באגדות. זה כירורגי. כירורגי, אד-הוק, אנשים. זה קסם, אי אפשר לתכנן את זה. אבל עדיין קרה משהו, אולי זה גם בגלל הראשוניות של המדיום הזה, אולי בכל מיני סיבות שאנשים הצליחו, אתה יודע, שמעתי פעם בדיחה, אומרת, how you succeed, זה נקרא ביידנינג. אתה יודע מה זה ביידנינג? hang on. פשוט תהיה שם. פשוט תהיה שם. אריאל שרון, הצעיר, אמר, זה לא משנה אם אתה למעלה בגלגל, או למטה בגלגל, רק אל תעזוב את הגלגל. זה מה שהוא אמר, כי בסוף זה למעלה למטה. בוא, בני גנץ הוא כנראה ראש ממשלת ישראל הבא סטטיסטית, אני לא מדבר מה יהיה בחוזה עתידות. כרגע, ביידניזם, by the book,
כן. אגב, רוצה לומר, כל מה שמגיע לארצות הברית מתחיל שם, מגיע 5 שנים אחרינו. נכון. אנחנו רגע לפני פריצה לקפיטול, רגע... גם מה שאנחנו עושים פה. מתי תיתן לי לשיר, אל תהיה זבל. אתה רוצה שהוא אחר, אז אתה... כן, כן, מה אם הוא יכול לשים ברמקולים? וואו. הוא ישים גם שם, אתה תשים גם פה. אתם מורחים או הכל, כל האלה גם בפנים, נכון? בטח, בטח. סבבה, לא, כי אמרתי שטויות בלי... עכשיו, אבל רגע, בזמן שאתה עושה את זה, כדי להעיף אותך, כי אני יודע שאתה כמה דברים, אחי. למה חיבית את הווי-פיי? אין לי קליטה. תמוז סטודיוס, תמוז 1, 2, 3, לא יפרוץ פה בזה. תמוז 1, 2, 3. אנחנו נצנזר את זה, תמצא את עצמך. אבל בוא, אני מושך פה נרדואר שיט, אחי, בזמן שאנחנו... אז ידעת מי זה נרדואר? ברור שמה זה ידעתי? המראיין הכי טוב בעולם. לא. יש מראיין יותר טוב ממנו בעולם? אתה מטעה וטועה. נו. הוא המראיין הכי טוב בהיסטוריה. מדובר באיש תוכן שלקח את עצמו ברצינות תהומית, ולא פחות ממפעל חיים. אנשים, אם אתם לא יודעים מי זה נרדואר, הוא קנדי, שנראה כמו חנון, שמביא... שמע, אם אתה עושה לי נרדואר, אני מתחיל אני לא ראוי שיעשו לי נרדואר. אח שלי, הנה. אני לא ראוי לזה. אני לא ראוי לזה, אחי. אני nobody, אני לא ראוי לזה. אח שלי, אתה ראוי מותק, אתה ראוי. אז ככה. איך אני אעשה? כמה דברים, אני יודע שאתה נוסטלגי. שנייה, אל תזיין אותי, למה עכשיו? תצנזר אותי. 1, 2, 3, תסתדר. יאללה. אתה גם נוסטלגי, אתה גם אוהב היפ-הופ, ואתה גם אוהב גרס רפואי. גרס רפואי, אני אשמור למקום אחר. על פי תקשורת זרה. על פי תקשורת זרה. אני לא מכחיש ולא מאשר. זה אחד. אני חסיד גדול של וייניל, וחסיד גדול של נוסטלגיה ושל היפ-הופ. אני רוצה להגיד לך אבל משהו. נו. שזה השני הכי אהוב עליי של נאז. וואלה. מה יכול להיות יותר טוב מזה? זה. בבקשה. חכה עוד לא סיימנו, אח שלי, באתי לפנק אותך. עכשיו תקשיב, אין אף אורח פה. עכשיו, אני שואל את עצמי, מה כל כך חשוב אם למצוא חן בעיניך? אין לי תשובה. אני אומר לך שאתה תתאכזב, אתה גם תתאכזב. אני מאכזב לרוב. הרצון למצוא... אני מבקש, זה למשל, מוריד לי את הסטלה. אח שלי. מה, בן זונת הנרדואר. אח שלי, אלה האנשים שעוררו בי השראה בנוסטלגיה של היפ-הופ. להביא את הסלים שיידי LP, זה לא להביא את המרשל מת'רס LP. ששם מכירים, שנייה, אני מתנהג בגסות רוח, ורוחות האבות המייסדים ינגסו אותי. דבר ראשון, הוא הביא לי את האלבום של נאז, זה האלבום השני או הראשון? הראשון לדעתי. הראשון. אני חייב להגיד לכם, שהוא פגע בנשמה, אבל לא בתשתית, כי אותי, הוא הביא באלבום השני, אולי לא הייתי בוגר מספיק, אז לצערי, זה 99% פגיעה, לא 100%, אבל נאז, אף אחד לא מביא לאף אחד, אני לא מדבר עליו גם בחיים. מאוד מוזר. האהבה שלי לא קשור אליך. אתה יודע מה? אני מתחבר אליך במקום הזה. הוא the one and only, בגלל שהוא רק self-dependent. הוא יוצר תוכן. בימים שיוצר תוכן לא היה יכול להיות יוצר תוכן. וואו. I know I can. חברים, NWA. זצוקל, של איזי, זיכרונו לברכה, צדיק זכר לברכה, שאומנם מת על מזבח איידס. רציתי להגיד, כן, אבל לא האיידס, לא... מה עכשיו אתה מערבב שמחה בססון? ברור, אנחנו יודעים בגלל מה הוא מת. כן, סליחה. אז החבר'ה האלה... NWA עיצבו את התפיסה, את האהבה שלי, את התפיסה שלי להיפ-הופ, ודרך אגב, אני אגיד לך עוד משהו, חיפשתי, האלבום הכי טוב בהיסטוריה של היפ-הופ בעיניי, זה Get Rich or Die Trying. לא, לדעתי לא, אבל אני חושב שמקצועית אתה צודק. אז מה שאני רוצה להגיד זה ש-NWA ו-50 סידרו לי גם משהו באישיות, אחי. סידרו לי גם משהו באישיות, וזה באמת מתנות באהבה, אחי, זה אמנים הכי... חכה, תפסיק בבית המוח על מתנות, בוא נדבר על וויל שיט. NWA, א', במה שתיארת עשו גם לי. אני בוש ונחלם, שהכרתי אותם ברבות ימיי. הכרתי את דוקטור דריי, הכרתי את אסקיוב, DMX, הכרתי את ג'יי רול, הכרתי את נאז,
ג'ייזי, בטח אמינם, כל החבורה הזאת היא סנופ דוג, אקזיביט, טופק ביגי, זצוקל וכו' וכו', עד 2000 איש של, אתה יודע, שבאסטה ריימס נהיה כבר כוכב פופ, לא רק ג'מייקנית ראפ, ואז הכרתי את NWA, את הסיפור, Straight Out of Compton, זה השיר טופ 5 בהיסטוריה של המוזיקה האנושית, והוא רק מספר סיפור, וחוץ מ-MC, מ-Easy motherfucking E, זצ"ל, בזכותם, אני יודע אנגלית יותר טוב, מ-110% מהאמריקאים. יפה. הם לימדו אותי אנגלית החברה האלה, כי הם הולידו את Aftermath, את דוקטור דריי, את... The one and only. לכל אחד יש מישהו שהוא היה אומר, אם באלף סוף הגלגולים, אוכל ולו לרגע. להיות הוא. לא להיות הוא, על הזין שלי להיות הוא. בוא, הוא מיוסר לא פחות מאיתנו, עזוב, הוא... לא היית רוצה שהילד שלך יעבור את מה שהוא עבר כדי להיות אמינם. אבל, את הכישרון, ולו ה-one trick pony, לשנות לתמיד את ערך המילה בשירים, forever and ever, כאשר הוא יוצר מוזיקה מהמילים, טונים מהמילים, חרוזים שלא נשמעו, משנה את סדרי השפה האנגלית. חרוזים שלא קיימים. אני יודע למה אתה מתכוון, כי כולנו יודעים למה אתה מתכוון. שהוא רטן באחד הרעיונות שלו, למה כל הראפרים העצלנים לא חושבים שאורנג' מתחרז עם משהו. אז לפי דומינקובסקי ישר אמר סטורג', כי אני ראפר אחוז שרמוטה כמו אמינם, אבל אז הוא הפך והראה איך הקיידנס, קוראים לזה באנגלית, סליחה על השמאלניות, זה לא פלואו, זה קיידנס, זה פלואו וביט ביחד, זאת אומרת, גם הקצב וגם איך שאתה מנגיש את המילים על הקצב, לא בטונים, קיידנס שלו, הפך להיות חריזות ב7 שמיניות, 6 שמיניות, 5 שמיניות, הוא חורז באמצע משפטים 20 פעם, שהמילה האמצעית חורזת, ואז הוא מצא פתרון לאורנג' ושוט. רוצה לומר, אם יש בן אדם חיצוני שאיני מכיר, ומכיוון שברוב היכרותיי, הרצה נגמרת עם ההיכרות, מה שנקרא, עם רוב כוכבי הילדות שלי שהכרתי, הרצה נגמרת עם ההיכרות, או כוכבי המוזיקה שלי, לא ממליץ לעשות זאת. אמינם הוא הולי גרייל מבחינתי, שאני לא רוצה להתקרב לקודש הקודשים הזה. הוא הכל בשבילי. הוא הכל בשבילי. אם הוא היה נולד אפרו-אמריקאי, במלוא מובן ה-N-word, הוא היה, הנה, גם נתתי לך ליטרת בשר ראויה. הוא היה מוחמד עלי. הוא לא היה אמינם. הוא היה מוחמד עלי. הוא היה the one, the greatest ever lived, לא the greatest white American hope, או רפר מה-Hall of Fame, בסדר? של 10 הגדולים בהיסטוריה. הוא היה מוחמד עלי. אם יש השראה חיצונית שאי פעם פיצחה 100% ממה שמעניין אותי בעולם, זה הוא, כן. ומכיוון שאתה מקצוען ומקריפ אחוז שרמוטה, הבאת לי את הסלים שיידי LP. עכשיו, למה כל התיירים פה בפודקאסט, שאומרים אמינם, אתם לא יודעים, זה האלבום האמיתי. אמנם יש בו את הלהיט הראשון שלו, שכולם מכירים, My Name Is. אתה יודע איך My Name Is התחיל, דרך אגב? לא. אל תשגע אותי. זה הדבר הראשון שהם הקליטו באולפן, הוא ודוקטור דרי נכנסו, דוקטור דרי ספנדאץ' הריץ את הביט, והוא פשוט... ראיתי את זה בדיפיינט. בדיפיינט? אחי, אז תדע לך, מי אני רוצה להיות? רגע, מי אני רוצה להיות? ג'ימי אייבין, fuck that shit. זה החלום שלי. אח שלי, אני רוצה להגיד לך גם שזה החלום שלי. אל תדאג, זה חלום שהוא כל כך גבוה, שאמינם, ג'ימי אייבין, דוקטור דרי... אתה יודע מה? הבעל של הבניין שהם יושבים בו, תן לי להיות, זה החלום הכי רטוב שלי, אני נהיה רפר לבן אדם. אצלי זה מתחלק לשניים, זה מתחלק לשניים, ג'ימי אייבין, ואתה מטורף של נטפליקס. אתה רוצה שאני אגיד לך מי אתה רוצה להיות? נו. הזיווג המושלם? פסיב אגרסיב של תוכן? אמרת נטפליקס, אז זה לא אקסל רוד. לא. לא, אני רוצה... קלרנס אייבונט, אתה יודע מי זה? איך? קלרנס אייבונט. למה? אני כזה זכוח שחשבתי שאני אפגע, אני לא יודע מי זה אפילו. The Black Godfather. פתח בנטפליקס, אתה מגיע הביתה, גלגל לך שחטה, שב קוסטי, שוכב על הספה. איזה תמה אתה חולה? תן לי, אני מהקורונה מכור ליין. זה התמכרות ראויה.
מה שטוב לך, אחי. גביע כמו בתנ"ך, כל ערב אני בגביע כמו בתנ"ך, עם תמרים ויין, אחי, כמו בכנען. תשען אחורה, שים לך דברי גאדפאדר. תהיה גבר, תחתוך לי את זה לטיקטוק, את כל הסאונד בייטים שלי. אחי, אתה מקבל פה... רק על זה אני עושה קריירה. באנו לעשות לך קריירה. עכשיו, תשמע, את הראפ שלך אני שומר לסוף. אני רוצה לקחת אותך שנייה. לא, אני עומד על קנקנו של סלים שיידי LP. אתה לא תניע אותי גם מהמחווה שלך וגם מעומק התדר. פה יש My Name Is, ויש את Guilty Conscience, שלפחות ב-MTV היה להיט, אם לא אצלכם. אני רוצה להגיד לך שיש פה שירים, בוני אנד קלייד 97, בראפ! זה אחד הסיפורים, אמנם הוא גרוטסקי ואלים, אבל הוא סיפור לא פחות מהאגדה של האחים גרים. How the fuck did he do that? איך? יש פה How the world turns. כשאני פירקתי את זה למילים, למדתי את כל הפופ קולצ'ר האמריקאי. שתי וערב, גיני פיג, מה זה אומר? וכל מיני רפרנסים שהוא אומר בגילטי קונשנס, she's older than George Burns, ולא היה גוגל. אז אתה לומד שג'ורג' ברנס הוא שחקן וותיק וזה ומוכר ולבן כזה, חומת, דאז. כל הפופ קולצ'ר האמריקאי, as the world turns. יש פה שיר שהוא אמנם הפרה-היסטורי של דרג בלד מהאלבום האלמותי שלו, מרשל מטרס LP השני, אבל השיר הראשון פה הוא מחאתי, כולל שהוא אומר משפט, איך קוראים לו? לאינטרו. לא. שיר ראשון זה My Name Is. לא שיר ראשון. Come on everybody. Come is C-U-M. Come on everybody. שהוא אומר שם, תחשוב, בעודו ב-98-9, וויגר. זה מותר לי להגיד. Fuck that shit. I'm a stamped wigger in the hood, במוצקין. וויגר זה white N-word. באותו וויגר לא מקובל על הבריות, ההפך, החתימו אותו ב-Death Row, בדוקטור דרי. The only one who gave chance, give me a chance, the only one who looked past, give me a chance, and I lit a fire up under his ass. בן אדם שלא ראוי לרדת על לורין היל למשל, הוא נכנס בשמה, שהיא אומרת, I hate white people, אז הוא אומר, I bought some Lawrence Hips cassettes, זה היה עדיין קסטס באמריקה הלבנה בדטרויד. I bought some Lauryn Hill's cassettes so her kids wouldn't starve. כי היא שונאת זה, והיא מיליארדרית והוא בקרבנים. אתה איש מיוחד. זה ממש, כמו שהיד, אני רוצה לעמוד ככה. מכיר את זה עם השהיד שלי. רק שיחיה לעד. איזה יופי, אחי. איזה גבר. אוהב אותך מאוד. סליחה זרקתי את זה ככה, אנחנו... חומר זה כלום, אתה מכיר את אלה, הולכים לתלות הוויינילים, כאילו זה שלהם. קח אותנו, אני שובר ימינה, אנחנו חוזרים לראפ הקפלה שלך בסוף. אני איתך, יש לי... כבר משכת את זה. יש לי דחיית סיפוקים ברגע שסגרת איתי הוודאות. יש לי לעד עד שזה יקרה. יפה. בוא, מעניין אותי לשמוע ממך. קצת על התעשייה המסורתית כמו שאתה תופס אותה, ועל הדיסרפשן או לא דיסרפשן, שקורה היום באמצעות הדיגיטל, כי בסוף מה אנחנו... זה כבר קרה. אבל זה עדיין קורה. לא, עכשיו ההפך, הקונבנציונלי, הסושיאל נהיה אנכרוניסטי, לא נהיה מספיק. אני אגיד לך איך התעשייה התפתחה מהר מאוד עד היום ומהיום. קדימה. לטעמי, על בסיס ניסיוני, איני נוסטרדמוס, רוב הסיכויים שאני יודע לתפור לכם יחץ טוב ותו לא. בעזרת השם גם רפ קטן, פה ושם. אבל כל השאר זה רק מניסיוני האישי, אינו המלצה או תחזית. העיתון, הרדיו לא החליף את העיתון, הטלוויזיה לא החליפה את הרדיו, האינטרנט לא החליף את הטלוויזיה, הסושיאל לא החליף את האינטרנט, העצים אותו. יוצרי התוכן לא העלימו את הסושיאל, העצימו אותו, ואנחנו פה. כבר אנחנו רואים את השלב הבא. שמי יוצר תוכן, לכל מערכת הידע של העולם. רוצה לומר, אם היורו יחד יבשת, הדולר יחד יבשת אחרת, היואן הסיני בעצם מאחד את כל אסיה, וכו' וכו', הקריפטו יעשה מה שהמטבעות לא עשו.
יהיה יתרות זהב אמיתיות בקוד, שהוא שווה. מערכת שנולדה מראש, הבלוקצ'יין של הביטקוין, נולדה לעצור מתישהו ולהיות שווה לעד. ואז אתה סוחר בפרקשן of it, אבל הערך שלה הוא תמידי. רוצה לקחת אותך עכשיו לשאלה שלך. ברמת העיקרון, אני חושב שנראה אבולוציה, שנהיה חייבים דאבל סקילס, כדי להיות יוצרי תוכן משפיעים, וזה לא יחליף את הפלטפורמות האחרות. זה ישדרג בהיזון חוזר את מה שיכתבו בעיתון, כי עדיין שליש מהאוכלוסייה לומדת למבחנים עם מחברות, לא עם אייפד. זה חלק גדול ומשלם עם כסף מהאוכלוסייה. איך אומרים, עוד 30 שנה נדבר על העיתון, שיעלם לגמרי. עיתון הוא מסדר גם מה חשוב בסדר היום לשאר התקשורת. יש לו תפקיד בסיסי שלא יעלם, הוא כן ידרדר, אבל הוא לא יעלם. רדיו באוטו, כל עוד לא יהיה רכבים אוטונומיים, ותוכל לראות מה שאתה רוצה, רדיו is the king, כבר 20 שנה קדימה, הרווחת גם את זה. מה? אנשים שומעים היום רדיו, אח שלי, אנשים שומעים אותי ואותך מדברים. אני רוצה להגיד לך שלא רק ששומעים רדיו, מוצרי הרדיו כבר השתרשו בכל הסושיאלים שאתה נמצא. הפודקאסטים הכי טובים הם של יונית לוי, ושל גלוברמן, כל אחד בתחומו. עזוב, אני רואה צפיות. הם לא רק. אני רואה צפיות. הם לא רק, אבל אתה לא מבין שזה חלטורה שלהם, והם בטופ. חלטורה שלהם הם בטופ. הטוויטרים הכי חזקים במדינה. אוקיי, ציים, מה זה משנה? אבל הם ציים, יהיה לי פה קאונטר ארגומנט. אח שלי, אין לך קאונטר, כי אתה לא מתחרה בעולם שלהם, אבל הם ראש בראש שלך, איתך בעולם שלך. ולהם יש מנוע מאחוריהם, לך לא, עזוב, הם התפתחו שם כמוך. להם יש... אתה טועה, כי הם יוצרים רנווי בסושיאל. 103 FM זה התחנה הכי נצפת, לדעתי, שליש מהם שומעים בגלי היתר. רוצה לומר, הם זיהו שהתוכן הוא המלך. הם בתוכן. בן כספית הטיקטוק שלו מתפוצץ, אחי. מה, הוא לא שונה ממך? הוא גם וגם וגם וגם. להם יש, כמו כל קונגלומורט, את הזכות והמשאבים לשלוט גם בעולם הבא. קוקה קולה עושים את זה, שטראוס עושים את זה, אז גם בזעיר אנפין, עסקים יותר קטנים עושים בוורטיקל עם זעיר אנפין. זה, אל תדאג להם, אח שלי, הם here to stay. לא ראיתי שפורד נעלמו למרות המטוסים. לא, אבל אין סוף דוגמאות, איך קראו להם של המצלמות דיגיטליות, של המצלמות פילים? זה לא במקום. אין בעיה. שנייה, מה שאני רוצה להגיד, אין בעיה, שנייה. אבל תמיד השאלה היא לא קודק. השאלה היא קוקה קולה. ברור שיהיו קודקים, יהיו בלוקבאסטרים. ברור שיהיו. אבל ערוץ 12, סתם אני אומר, הוא אתר האינטרנט הכי גדול בישראל. אתר האינטרנט התוכן, הוא אתר כפול... ynet, האתר הכי גדול בישראל. לא משנה, אז ynet של ידיעות, בסדר, מה זה משנה? לא יודע מה זה, אני אומר, ynet וחדשות 12, אין 12. אז זאת אומרת, גם בתוכן הם הכי גדולים. הם גוף אחד, הם לא כמוך, יש להם אלפי אנשים כמוך. זה בדיוק הבעיה שלהם. כמו כל פאקינג יופי קפיטליסטי, זה בדיוק הבעיה שלהם. אני ואתה יושבים פה, אתה כמה עולה לי להפיק את הדבר הזה? נו. תגעת ספרתי, אחי. אוקיי? זה מה שעולה לי להפיק את האירוע שאנחנו עושים פה. עכשיו השאלה היא, האם... אני ואתה יכולים לייצר תוכן מעניין יותר, כי יש לנו את ה-distribution channels דרך סושיאל מדיה. האם אתה ואני יכולים לייצר תוכן טוב יותר, כשאני אומר בוקר טוב על 400, 500 עד 900 שקל, וגברת N12 אומרת בוקר טוב עם 300,000 שקל או 350,000 שקל, רק בלהתחיל. האם אין לי פה יתרון תחרותי שעם הזמן, ועזוב עם הזמן, עזוב אותי, עם הזמן אנחנו רואים את הפודקאסטים עושים את זה, אנחנו רואים שפחות צופים בטלוויזיה ויותר צופים במובייל, אנחנו רואים שזה קורה באופן טבעי. אז תשאל אותי, למה אני לא יזיין את קשת בתור valuable, בתור הלייבל מדיה שאני... מסתכל איזה דור זבל אתה. נו. כמה אתה? 29 עוד שבוע. איזה דור זבל אתה. נו. מה אתה אומר? יש שני גופים. אני בן אדם שעולה לו זול מאוד, נזיד אנשים, ויש לי את כל הזמן שבעולם לעשות מה שאני רוצה, 24/7 תוכן. לא, יש לי את הקשרים, יש לי את ההבנה, יש לי הרבה דברים. מה זה משנה? אבל טעיתי בטכני, אתה בן אדם, one man army בסוף. בלעדיך אין את זה, וכמה, הפקה וחצי, עזוב, בסוף זה הולך לך רק כסף וזמן, מעט. באופן כללי, מה אתה אומר? אתה היחידי בטח שחושב. לא.
בסדר, שנייה. לפעמים יותר מהם. שנייה, לפעמים יותר מחלק מהם בחלק מהזמן. יא זכוח, עכשיו תקשיב לי מה אני אומר לך. מול זה עומד חברה שיש לה ברנד היסטורי במדינת ישראל, קשרים חובקי עולם במקומות הכי למעלה, נטפליקסים, אחוז סדרות הכל. חברת החדשות הכי מיומנת, לא משנה, מבחינת כוח אש, בסדר? לא ניכנס למי יותר טוב. מבחינת כוח אש הכי הרבה בכל זמן, בכל מקום. הם עשירים כקורח מבחינת לא הרווח, מבחינת המשאבים, ויש להם 1,000 כמוך שעושים מה שאתה עושה. דפנה ליאל לא מחזיקה בלוג, הכתבים של קשת של הבידור אדיר לא מחזיק בלוג וכו' וכו' וכו', כולם על פלטפורמה אחת. רוצה לומר, איפה אתה רואה יתרון תחרותי אליך? מקסימום עשית פודקאסט ששובר את העולם כמו ג'ו רוגן, אתה מרוויח כמו אחוז. לג'ו רוגן יש יותר צפיות מ-CNN, כן? אבל יש לו אחוז מההכנסות של קשת. מה זה משנה? אוקיי, שנייה. מה זה? הוא דפק, מה? אתה רוצה להיות מפורסם, תחתום לפני שאני מתחיל. בוא נהפוך את השולחן. איך אתה יכול לחשוב שלך יש יתרון תחרותי? ברור שיש. יש לך יתרון של זמן ושל חלום, חוץ מזה ושל תקורות. בוא נהפוך... אם הייתי יודע להיות קשת, הייתי קשת, לא עידו מינקובסקי. אז אני אדע להיות קשת. בוא נהפוך את לוח השחמט. כן. ותן לי לשאול אותך שנייה, כי ברור לי מה עולה לי לראש. אתה אומר, כאילו כל היתרונות שלהם, זה נכון. מה המגבלות שלהם? מה המגבלות שלהם? רבות, הרבה יותר רבות משלך. הרבה יותר רבות משלי, מחויבויות. אח שלי. אתה יודע, הצורך, שנייה, אני רוצה אבל להכניס אותך לפרופורציות, שתבין איך אתה מסתכל עליהם, ואיך אתה צריך להסתכל עליהם, זה שני דברים שונים. אני חושב שבטכנית אתה לא מבין. כשאתה מסתכל על יוצר תוכן מול קשת, אתה אומר ככה, סתם אני אומר קשת, ידיעות אחרונות, קשת, ערוץ 13, לא עכשיו להכניסתי למלחמות, אני אוהב את כולם, או לא אוהב את כולם באותו מידה. אני גם פנאיס בערוץ 14 לפעמים, אני... ראיתי אותך, עושה עבודה טובה. אני השמאלן שבא באחרית הימים שיראו שלפחות מישהו שם בבית מפלצת הספגטי המעופפת אמר אחרת. לצערי הם חושבים עליי אותו דבר, זה לא יאומן, אבל זה אמיתי, הם מחברים אותם לפוליגרף, הם חושבים עליי שאני הזוי. בכל מקרה, הזוי ככל שזה יישמע, לפעמים אני הנורמלי. מה אמרתי לפני ערוץ 14 עובד על זה, ערוץ 14, 12... מה, אני לא מבין, איך אני צריך להסתכל עליהם? אתה אומר, אני יכול לייצר איזה משהו מצד אחד, שיכול להיות יותר טוב. מנגנון, לא משהו. לא משנה, מנגנון, הם לא יודעים לייצר מנגנון בטח. לא סרטון ויראלי. אח שלי, תוכן here to stay, כן. כיוצר תוכן. כן. אז א', אם תגיע, כמו הגדולים בהיסטוריה, למיליוני לייקים ועשרות מיליוני צפיות על כל תוכן, אתה מקסימום, כמו פרק של עובדה, אם תחשוב על זה מספרית, או פרק של 60 minutes, מספרית, בן אדם אחד, כמו סגמנט אחד, שהוא התקורה שלו גדולה, והוא התקורה שלו נמוכה, והם מביאים אותם צפיות. אבל מה עם כל האופרציה של 60 minutes, שיש להם 20,000 טיקטוקרים, ו20,000 קטעים, אתה עושה אחד מול אחד, אין לו סיכוי. אני צריך להעלות לך פה רפרנס מהפרק עם אורטל. שנייה, עזוב אותי, אני מדבר על המציאות, אחי, על אקסל. גם אני מדבר לך על המציאות, אקסל. ואם אתה לוקח את כל האקוסיסטם, ואתה אומר, סתכל, בטלוויזיה יורד, ובפודקאסטים עולה, ואז אתה מפרק כל הסגמנטים של הטלוויזיות, מול כל מטופ דאון, מהפודקאסטים הכי מושמעים בעולם, רוגן עד אחרון ה-12 צפיות ברמאללה. ועושה ראש בראש, מול כל סגמנט בטלוויזיה, היום זה רחוק מלנצח את הטלוויזיה. וכי למה? א', הטלוויזיה מנוסה, מקצועית. יש לה מקפצה מדהימה. הם גם יודעים ליצור תוכן, בוא לא להתלהב מעצמנו יותר מדי, אנחנו מחכים את מה שאנחנו רואים בטלוויזיה. הטלוויזיה היא לא יחידה היום. אני רוצה לומר, שהם זיהו את זה לפנינו, אח שלי, אל תדאג להם. הם האתרים הכי גדולים, הם העמודים הכי גדולים בפייסבוק, הם הקהילות הכי גדולות בטיק-טוק, הם הקהילות הכי גדולות בכל ורטיקל, הייתי אומר, ז'אנרי, ברפואה, ביד 2, זה הכל כלי התקשורת. מה, אתה חושב שהם שוקדים על השמרים? רוצה לומר, אם אתה מנצח את המכונה, אתה לא צריך את עידו ולא צריך אותך, אחי, הכל טוב. תלמד אותי איך. אני גם לא רוצה את המכונה. אבל המכונה,
היא לא מושתתת על בן אדם, היא מושתתת על עשרות שנים של אבולוציה. אתה מקבל מוצר, מה אתה חושב? שזה שהיום זה בלחיצת כפתור אצלהם, אבל יש שם ידע של 40 שנה עם משאבים של 40 שנה. לכן, גם יוצרי התוכן יהיו חלק מגופים גדולים יותר. יש חברות תוכן ששולטות בזה, שיקנו מהר מאוד על ידי, סוני למשל שולטת בכל הסושיאל לדעתי בעולם. אני רואה שיתוף, כל המוזיקה, סוני, כל הבלוגרים הזה, באוכל, אני רואה, כי הם חברת תוכן. אז יקנו גם אתכם. ויין וורלד, עשו איזה סרט כבר לפני 30 שנה אח שלי. איפה אתה נפגש? שהאספינגסטר, המממן של כל החרה שלך, שעלה לך 4,000 שקל, אבל כדי להסביע 4 מיליון איש, ולעשות מהם כסף, אתה יכול לקפוץ עם התוכן שלך, אתה יכול רק להיות פורסם, לא לעשות מזה כסף, כי אתה צריך אנשים שיודעים לעשות את זה, כמו שאני לוקח אנשים, הייתי יודע לבד, הייתי מיליארדר, אבל אני משלם על המשכורות, כי אני לא יודע לעשות את זה בעצמי. אז נהיה הקלאש בין האקספינסטר לוויין וורלד, שיש אינטרסים מנוגדים, כמו ביחץ. ושם בסוף, הכסף מנצח, או דריינד הלך כיבי נימת, אחרי שאתה נוגע בשמש, יש לי שיר, אתה יודע מה? יש לי חיבור קוסמי לראפ שלי. יש לי שיר שקוראים לו פאר טסי של הראפ, שזה דאבל רפרנס. דבר ראשון מנימינים, גדול הראפרים בתולדות ישראל, לטעמי, נמרוד רשף, הכי טוב שהיה פה, ועדיין. יש לו בוורס הכי טוב לדעתי בכל הזמנים, שזה הוורס האהוב על מי שאוהב את הז'אנר. זה לא, אולי אתה, זה. משיר שנקרא תעודת זהות, של להקה שהוא היה חלק ממנה בויקה, ששם הוא אומר, האלוויס של הראפ, ג'וני פאקינג דאפ. זה, מי שאוהב את הז'אנר מכיר את זה. אז רציתי א' רפרנס אחד לנימי אצלי בהנשמה מיוסרת, ושלא מעניין את אף אחד שלי אישית, תת איזה קטנה. ולמה פאר טסי? מכיוון שפאר טסי, הוא סיפור הסינדרלה הכי מדהים שראיתי מימיים. אני מעריץ אותו כמו שהרצתי את מייקל ג'קסון, שאת השירים שלו אני אוהב 7-8, לא יותר. אבל לא ראיתי בן אדם שגירזו אותו כל כך תדמיתית, פשט את בגדיו, את כל מה שהוא ידע, וצמח במשך 10 שנים עם קהל כמו בשקטש, אחי, בטורקיה, כמו בגאנז אנד רוזס, מהמוזיקה, מלמטה. הוא לא אהוב על ידי כולם, אבל הבייס שלו בלתי נגמר. ולו שידבק אליי קצת, ואו ממש אני אומר את זה פה, ללא כחלוס רק להתחנף אליו, קראתי לזה פאר טסי של הראפ, כמובן שהמילים האלה לא מופיעות בשיר, אני גם אעשה אותו כי הוא הכי מועדוני והכי מגניב, והוא מילים טיל, אני לא חוסך במילים, אבל להתחבר לנקודה שעוד שנייה אני אזכר מה אמרת, למה הצאתי את פאר טסי והיוצרי תוכן וזה. אין הרבה פאר טסי. שנייה. שהיו מלמטה, ומכיוון שאני ממליץ להישלם בעולם הפרקטיקה, גם חזונית קדימה, בחזון העסקי שלך ושכמותך ושלי ושכמותי, הייתי לוקח את הנחת הבסיס, שהכוחות השולטים אתמול ישלטו גם מחר, בפלטפורמות שונות, ועושה כמו סטארט-אפ. 1,000 סטארט-אפים מנסים לעשות את מה שאתה עושה, אחד מצליח לעשות אקזיט, כמה מצליחים לעשות סיבוב. מתי מעטים נשארים חברה ג'ו רוגנית, ססטיינבל בעצמם לעד, וביחסות הזה צריך לקחת under consideration, שלפחות עידו הוא לא האחד מ-1,000. אז גם אתם, אם תיקחו את ההנחה שאתם לא אחד מ-1,000, תנסו קודם כל ריאליזם, על בסיס החלום, תנסו למכור את החלום, אם לא לעצמכם, למישהו אחר, איזה חלום, וואו, איזה חלומות יש לי, לא התגשמו רובם. יש לי עוד שאלה עליך. שהיא קצת מחוברת. תערוך אותי, אל תהיה זבל. שהיא קצת מחוברת. אתה נכנס בתווך, אתה ועובדיך נכנסים בתווך שבין תוכן טוב, פעילות עסקית, 1,001 דברים, לבין העיתון. אוקיי, עיתון שם קוד. עיתון שם קוד לתקשורת, כן. בעידן של היום, וזה קצת מה שאני ארגוינג, כן, בעצמי, אבל אני שואל לגביך. למה הייתי עם כפתור פתוח כל הזה ולא אמרת לי? הכי חשבתי זה הסטייל שלך. זה כן הסטייל שלי, אבל אשתי לא מרשה לי בזה. טוב, אני אתן לו קצת קעקוע. אם כבר. למה שאתה, מינקובסקי, מדיה, אולי לא בשם הזה, מטעם מניגוד אינטרסים, ממנו טעמים נוספים. למה שאתה לא תהיה העיתון?
יש לי את מינקובסקי רקורדס, זה חברת תוכן, אני לא רוצה להיות עיתון כי אני לא אקטואליה, אני כן רוצה להתחרות בתוכן שתוכן הוא המוצר. אנחנו כבר דיברנו לפני כמה שנים, נדלקתי על החזון שלך כחלק מחזון שלי, שהוא יצירת פולרויד מושלם של תוכן, זאת אומרת, גם תוכן זמין וגם אולטרה איכותי, לכמה שיותר ורטיקליים, גם מסחריים, כאוטסורס, כברזלים להזכיר, גם כיוצרי תוכן כקריאייטיב, וגם שהמוצר הוא התוכן. אני מסכים איתך. יכול להיות לך גם לשלב שם את התוכן שלך, כאילו... שכנעו אותו לבוא איתי. בוא, תביא את כל איך אומרים, אני לא רוצה לשלם על זה ולעבוד בזה. אני חושב שזה ממש ישלים את הפאזל שלנו כקבוצת תקשורת, 100% אמיתי, שפעם ראשונה לא נהיה רק נותני שירותים, אלא גם... You will own a platform. שהפלטפורמה היא תהיה לא יחצנית. אין פלטפורמה יחצנית מצליחה, היא לא תוכל להיות יחצנית. אני בחברת תוכן הזאת, שאני הולך לצאת עכשיו, כל זה הולך להיות חלק מהחברת תוכן הזאת. סיוון, עזרא, מקבוצת הטקט של סבלימינל, היא גם בחברת התוכן הזאת, מה שנקרא, אנחנו מנסים להשמיש את זה כדי שהתוכן יהיה המסר, וכו' וכו'. בחוץ המוזיקה, אולי אני ואתה, היה פה רעיונות מגניבים. אני אביא את ה-180, אתה תביא את הפייר פאוור. תחתום, תביא נייר טואלט. שים לנו את המוזיקה. דדש. שים לנו את המוזיקה. נחדיף את השחטה. GPT אמרתי, תעשה לי אוקוס פוקוס, טעים כמו אחלה לוקוס, רשע כמו אנטיון, ובאמא מה נסגר אני נשבר מזה, שכל אחד חושב שהוא מגניב כזה, למרות שהוא ממש לא, כהוא זה הם חיים ממאדים ועוד אומרים אני עוזר, אני רגיל לתרגילים, אני מטריצה, אני זה בתוך לוי שקוריצה, מה עשיתי תעני לי מה עשית, מה עשית, טרוריסטה. הקפלה לשנייה, יאללה בייס! נכון ככה עושים? ברה פאפ פאפ! יאללה בייס! בוא'נה, יוצא לי טוב. אוף על זה. אני שר עכשיו. למרות שזה טוב, למרות הרטוב, אינטליגנציה מלאכותית, אבל מה לעשות, שאני אנסיוב. דביליות אורגנית. נו, אני שוב פה, מה חשבתם? כי אמרתם, לא תהיה פה, ובי נשבעתי, כן להיות פה. ואחר כך, על האמו מילה שלי ברזל, אל תגידו שלא ידעתם כי אמרו לכם שעידו. מחטאתם מקצוע, אז תאמינו שגם פה זה עובד. המתחים, עפים והמתחים יורדים עולים עונה של בנקים. אני צורח על הבוטי, קחתי, על הבחתי, לא עובד. תזכרו שאני קם ולא בזכות אלא בגלל מורבל, מורפל, תסביך שעבר, זה לא יימחק, זה רק יצבע, הווה, עתיד, מחיר, מחר. היי, הקפלה לשנייה, יאללה בייס! היי, אני גם מגניב, גם לא מגניב, גם למעלה, גם למטה. עכשיו באלבום יהיה פה דו שיח מהמם ביני לבין 69 המפיקה שאין מלבדו, אבל זה יהיה על הקצב הזה. צופי הפודקאסט, לא חשבת, אה? ראיתי שזלזלת, ראיתי. באת בזווית, אחי, באת בזווית. איך כתבת את המילים על הבק, על הבחטה? כבד אותי. אמרתי לך שאני לא רק יחצן. זה לא דחקה, כאילו זה דחקה אבל זה לא דחקה. איזה גבר. מדהים, יאללה, סגרו לנו את זה. איזה כיף שזה נגמר.